קשה מאוד לצאת מהארון. אנחנו חיים שם שתי חיים. חיים עם המשפחה, עם החברים, עם הקומיוניטי, עם החברה. חיים אחרת של ההומואים. החלום שלי שתנויות עיתונאי ולעזור להומואים הפלסטינים שם. אף אחד לא עוזר להם. שלום. שלום. מה נשמע, אבא? אמא, ואבא. מה נמצא? בסדר, חצב. כן. נו. איך תפסו אותך? אמרתי לך, לא? שהקצין בקש ממני שאני אעבוד איתו, יעבוד עם המשטרה או שב"כ, אז ככה הוא יעזור לי. לא, לא ידעתי, אבל זה בדרך כלל מה שקורה. כולם ככה. כן. אז הוא אמר לי... זה מוסיף לבעייתיות, כי בצד השני של הגבול רואים אתכם כמשתפי פעולה. כן, הוא אמר לי, אם אתה תעבוד איתנו, בתלשין על החברים שלך, או אם אתה יודע, יעני, על המחבלים או משהו כזה, אמרתי לו, אני לא מתעסק עם כל השטויות האלה, לא אכפת לי מה זה, אני לא עובד עבודות כאלה. אבל אני לא מוכן את עצמי לאף אחד. אז זהו, אני נוסע ומשאיר את הממשלות המשוגעת האלה. כל מעבר הוא קשה. כן. אבל אני אסתדר, אני... אני יודע שתסתדר. אתה כמו חתול. זורקים אותך מהחלון, לא משנה מאיזה קומה, ואתה נופל על הרגליים. אני אסתדר בעזרת השם. אל תתרגש. הכל לטובה. בסדר? בסדר. בוא תסתכל לי לעיניים. אתה מפחד. לא מפחד, אבל... חושב. קצת. קצת מפחד. זה נורמלי, זה בסדר. יאללה.